צריך להיזהר, כי מתחיל שלך סבור חזרה, שהוא תשעה עולה לברכותו. נדמה לי שלפעמים, היום, אולי היום גם, לא היו תשעה עולים. הרבה היו עומדים בעמידה, ואי אפשר לדעת, צריך לברר. ופעם שיהיה תשעה עולים, מרן כותב, בלי זה קרוב לבדי, קרוב הדבר שברכותו לבטלה. ושאומר קרוב הדבר, מה קרוב? לא ממש. קרוב הדבר יותר קרוב לברכותו לבטלה מאשר רחוק. כלומר, 60-70% ברכותו לבטלה. הוא צריך לזהה בדבר הזה. בקדיש הוא צריך עשרה. הוא צריך תשעונים. למשל, והיא שם, שם ברך בערבית, אפשר לראות שישה שעונים, מספיק. אבל כשיש חזרה בשערית ומנחה, צריך להקפיד עד תשעונים. תנד בידיעה.